שלום לכם. כשאיציק הגיע לפגוש אותי, ידעתי שזה הולך להיות מפגש מורכב. כבר בשיחת הטלפון שהייתה לנו, הוא סיפר שהחיים שלו יכולים לשמש השראה לספר, ושיש לו המון שאלות, ושאם כבר אנחנו נפגשים, זה ייקח יותר זמן מהרגיל ושאני אתכונן. כשהוא הגיע, התברר לי שהוא צדק. איציק נולד למשפחה שומרת מצוות, וכבר מילדותו הוא הוכיח לכולם שהוא לא ילד רגיל. כשכולם למדו, סיפר לי איציק, אני הייתי מתעסק בכל מה שמסביב. לא שהייתי ילד רע, אבל הייתי כל הזמן בתנועה. המורים שלי, הוא סיפר, סבלו ממני, ואני סבלתי מהם לא פחות, אבל זה היה מגיע לי. בשלב מסוים הוא סיפר, אבא שלו נפטר, ואימא שלו התחתנה עם מישהו אחר, שלא בדיוק ידע איך להכיל אותו. הגעתי למצב, הוא אמר, שלא היה לי מקום בעולם, אהרון. אמא שלי הייתה עסוקה בלתמרן בין הבעל החדש שלה לבן שלה, והמורים שלי נתנו לי להרגיש שכולם ישמחו אם אני אחליט לא להגיע לבית ספר, וכשלא הבנתי, הם היו מתמרנים אותי החוצה. בקיצור, אהרון, סיימתי את בית ספר עם דימוי עצמי מרוסק, אפילו תעודה לא קיבלתי. כששאלתי את המורה למה, הוא אמר, עם חיוך כמובן, תעודה, הוא אמר לי, מעניקים רק למי שלמד בבית הספר. גם בישיבה, אהרון, לא היה הרבה יותר טוב, הוא סיפר. הצוות הציע לי בנימוס ללמוד רק בבוקר, וכך מצאתי את עצמי מתחיל לעבוד בגיל 15, משעות הצהריים עד הערב. בבית, סיפר לי איציק, כמובן שלא סיפרתי מה אני עושה, ואת הישיבה הייתי עוזב כבר באחת בצהריים, וככה מצאתי את עצמי ערב אחד, מחפש מקום לישון, כי הבית כבר סגור, ובישיבה לא היה לי מקום. אתה אולי לא תאמין לי, אהרון, הוא אמר, אבל 10 חודשים הייתי ישן על שפת הים, ושם היה לי המון זמן לחשוב וגם לדבר עם השם. היו לילות שהרגשתי, אהרון, כמו דוד המלך, ופשוט בכיתי. שאלתי את השם, למה אני צריך לחיות בעולם שבו אין לי אף אחד? ואם הוא יודע איך מרגיש ילד, שגם אם הוא ימות, אף אחד לא ידע מזה, ואפילו אם ידעו, אף אחד לא יצטער שאני כבר לא פה. כשלא קיבלתי תשובה, אהרון, התחילה ההידרדרות שלי. בהתחלה הופיעו אצלי שאלות על הקדוש ברוך הוא. שאלתי למה יש רע בעולם, ובשביל מה הוא ברא אותי, ומה יש לי לתרום לעולם שלו, ומה עשיתי רע שאני צריך לסבול כל כך, ושאם הוא אבא כל כך טוב כמו שכולם אומרים, אז איך זה שהוא לא דואג שלבן שלו יהיה קצת יותר טוב בחיים? בשלב מאוחר יותר הוא אמר, גם שאלות כבר לא היו לי. למה? כי את התשובות עניתי לעצמי, והן היו מאוד קשות. הגעתי למסקנה, אהרון, שאני כל כך לא חשוב, שאפילו לקדוש ברוך הוא, חס ושלום, לא אכפת ממני. הרגשתי אפס, פשוט כלום, אוויר. וכשאתה מרגיש כלום, אהרון, אתה מרשה לעצמך לחצות גבולות. אם אני בין כה וכה כלום, אז איזה ערך יש למעשים שלי? אבל היום, אהרון, אני אומנם קצת יותר יציב, אני עובד, חי, נשוי, אבל בפנים אני עדיין מרגיש אותו ילד כלום שהייתי, ולכן באתי אליך. אני כל כך רוצה להתקרב להשם בחזרה, אמר לי איציק, אבל אני פשוט לא מאמין שאני מעניין אותו. במשך השנים, הוא אמר, כל כך שכנעתי את עצמי שאני אוויר, שאפילו היום אני לא מצליח להשתחרר מההרגשה הזאת. והבעיה היא שאם אני כלום, מה אכפת לקדוש ברוך הוא מה אני עושה? ואם לא אכפת לו, אז למה שאני אשמור מצוות? כשאיציק סיים, שתקתי כמה שניות, ואז פשוט התפרצתי עליו. אתה כלום, אמרתי לו? מי אתה שתגיד שאתה כלום? נראה לך שהשם מרשה לך לדבר ככה על הבן שלו? אם בכל זאת אתה חושב ככה, איציק, אתה פשוט כופר, וכופרים לא מדברים על הקדוש ברוך הוא, וגם לא שואלים עליו שאלות. את האמת? איציק לא היה מוכן למתקפה הזאת, והוא פשוט התחיל לבכות. אני כופר, אהרון, הוא אמר לי. איך אתה אומר לי דבר כזה? אתה יודע כמה אני מדבר עם השם? אתה יודע כמה שעות צברתי בשיחות עם הקדוש ברוך הוא? אני כופר? במקום לעודד אותי, אהרון, זה מה שאתה אומר? אתה צודק, ניחמתי אותו. ברור לי, איציק, שאתה לא כופר, אבל אם אתה חושב שאתה אפס, אין לי דרך אחרת להגדיר אותך. וכשאיציק לא הבין, הסברתי לו. אם אתה חושב שאתה אפס, אתה בעצם אומר, איציק, שאתה חס ושלום, סוג של טעות של הקדוש ברוך הוא, שאתה תקלה ביצור. אם אתה חושב שאתה כלום, זה אומר שהקדוש ברוך הוא בורא דברים מיותרים שאין לעולם צורך בהם.
לכן אמרתי לך שאתה כופר. תגיד לי, איציק, לפני שהשם ברא אותך, הוא ידע מה יעבור עליך? ידע. ואם בכל זאת הוא ברא אותך, זה אומר שאתה חשוב בעיניו, למרות כל מה שעובר עליך. זה אומר שהקדוש ברוך הוא החליט שבלעדיך העולם שלו לא יהיה מושלם, לכן הוא ברא אותך. אז איך אתה מעז לומר על עצמך שאתה אפס? תגיד, איציק, איך היית מגיב אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לך שאתה חשוב לו בעולם כל כך, כמו האנשים הכי גדולים, כמו משה רבנו ורבי עקיבא? אז היית שמח? ואז חברים, איציק צחק בפעם הראשונה. שמח, הוא אמר, הייתי רץ ברחובות וצועק מרוב שמחה, וגם אם כולם היו חושבים שאני משוגע, לא היה אכפת לי. אבל הוא לא אמר לי את זה, אהרון. הוא מעולם לא ענה לי. אז תתפלא, אמרתי לאיציק. ועוד איך אמר את זה? זה כתוב במפורש בפרשת השבוע, עוד לפני שנולדת. בפרשת ניצבים, התורה מתארת איך משה רבנו אוסף את כל עם ישראל כדי לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, וכך הוא אומר להם אחרי שכולם מתאספים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך, לעוברך בברית השם אלוהיך ובעלתו, אשר השם אלוהיך כורת עמך היום. ואז משה ממשיך. ולא איתכם לבדכם, אנוכי כורת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו היום לפני השם אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. אלא איציק, שהפסוקים האלה מעוררים כמה שאלות. א', למה גם אנשים פשוטים כמו חוטבי עצים ושואבי מים צריכים להשתתף במעמד הברית? שאלה שנייה, מה פירוש מחוטב עציך עד שואב ממך? לא היה צריך להיות כתוב מחוטב עציך עד ראשי שבטיך? הרי חוטבי עצים הם באותה מדרגה כמו שואבי מים. אז מה זה עד? חוץ מזה, איציק, למה משה מדגיש שהברית נחרטת גם עם אלה שלא נמצאים כאן? והתשובה היא, בגללך. בפירושו לתורה מסביר רבי שמשון רפאל הירש עליו השלום, שהסיבה שהתורה כותבת מחוטב עציך עד שואב ממך, זה בגלל שביהדות השם נמצא במרכז וכולם סביבו. לכן כשמתארים את עם ישראל במעגל שלם, מתחילים בחוטב העצים ומסיימים בשואב המים שעומד ממש לידו. למה? כדי ללמד שביהדות אין למעלה ולמטה. כדי ללמד שביהדות כולם במעגל, ובמעגל, איציק, הרי כולם נמצאים במרחק שווה מהקדוש ברוך הוא, שנמצא במרכז. אתה מבין, איציק? בפרשת השבוע, התורה מסבירה שהמרחק בינך ובין הקדוש ברוך הוא שווה לגמרי למרחק שבין משה רבנו לקדוש ברוך הוא. לכן כתוב, מחוטב עציך עד שואב ממך, כי במעגל כולם עומדים באותו מרחק מהמרכז. לכן גם משה מדגיש שהברית הזאת נחרטת גם עם מי שלא נמצא שם. למה? כדי שאם יום אחד יקום איזה איציק ויגיד שהוא אפס ושהוא לא חשוב ולא שווה, כשהוא יקרא את פרשת ניצבים הוא יבין שהוא טועה ושהוא קרוב להשם בדיוק כמו הצדיקים הכי גדולים, ושהוא חשוב להשם בדיוק כמו משה רבנו ורבי עקיבא, ויש לי הוכחה, איציק. במעמד הברית, הקדוש ברוך הוא דורש ממשה שכולם יתייצבו. למה כולם? כי בשביל הקדוש ברוך הוא, איציק, אם ילד אחד חסר, זה לא כולם, אפילו אם הילד הזה חוטב עצים, שואב מים, או ישן על שפת הים. עכשיו, איציק, תאר לעצמך שאתה היית חי בתקופה ההיא, ובגלל שאתה הרי אפס, היית נשאר בים, ולא מגיע למעמד הזה. ואז משה היה אומר לקדוש ברוך הוא שכולם הגיעו ושאפשר להתחיל, ואז הקדוש ברוך הוא היה אומר לו שאחד חסר, כי הוא חושב שהוא אפס, ושלא מתחילים עד שהוא מגיע. ואז מישהו היה רץ לים כדי לקרוא לך, והוא היה אומר לך שכולם מחכים רק לך, ושהשם אמר שלא מתחילים בלעדיך. תגיד, איציק, איך היית מרגיש, היית רץ ברחוב וצועק משמחה, ולא היה אכפת לך שיחשבו שאתה משוגע, נכון? לכן, איציק, אנחנו תמיד קוראים את פרשת ניצבים בימים הנוראים. למה?
כדי שבראש השנה לא יהיה אחד בבית הכנסת שיכול לחשוב שהוא מותר לו לעשות עבירות כי הוא לא חשוב. שאם הוא בכל זאת כל כך חשוב, אם הוא עושה עבירות בגלל שהוא כל כך חשוב, הוא צריך לחזור עליהם בתשובה. עכשיו אתה מבין, איציק, למה אמרתי לך שאתה כופר? כי אם למרות כל מה שאמרתי לך אתה לא שמח, זה אומר שאתה לא מאמין, ומי שלא מאמין הוא כופר. עכשיו תחליט אתה מה אתה מעדיף, להיות מאמין שמח או כופר מיואש. לפני שנפרדנו חברים, איציק לחץ לי את היד והרגשתי שהיד שלו רועדת. כשהסתכלתי עליו, הבנתי שכל הגוף שלו רועד. איציק עמד מולי כמו ילד קטן ובכה. כששאלתי אותו למה הוא בוכה, הוא אמר לי שזה משמחה ומאושר, ושככה זה אצלו כשהוא מתרגש. ושכעת הוא הולך לרוץ ברחוב ולצעוק משמחה. אז תעשה לי טובה, אמרתי לו, כשאתה מתחיל לצעוק, תתחיל רק ברחוב השני, כדי שהשכנים שלי לא יתלוננו שאני מפריע להם לישון, כי בכל זאת עוד מעט ראש השנה, איציק, ולא חסר לי על מה לבקש סליחה. שבת שלום חברים, כתיבה וחתימה טובה.